וואו, לאן מה העניינים? היי חברים, תקשיבו איזה קטעים. באתי להרים מסיבה של החיים, אבל נעלמו לי כל הדברים. תקשיבו מי זה בא, אלמוג מהבלוג, רוצה מסיבה. יוני מקמר, תעשי פה הפקה. חשבתי למה לא, אולי בבריחה, אבל לא בא לי מקום חדש, מקום שהיה עדיין במפה. תסמינו מקמחים, תתחילו שיגועים, אבל איפה? אולי בקריה. בלוג מהבלוג, טוב חפרתי, היי קוראים לי אלמוג, בא אתכם לחגוג. היי קוראים לי אלמוג, ועדיין באוויר, הביטי המהיר, היי תתחילו לחפור, אלמוג מהבלוג, היי באנו לחפור, בלפלפ בלי לעצור, כן צריכים לחפור באדמה, אולי שם נמצא תמתי יוני מקמר, תעשי מסיבה. בנו ניקישותים עם תקים ועוגה, אבל רואים מה שהכנתי השתבש. איפה הדרי לפני שהתרגש? יאללה מקמק 2, חופרים במקמק 2, יאללה מקמק 2, חופרים במקמק 2, מסיבת חפירות במקמק 2. בלוג מהבלוג, טוב חפרתי, היי קוראים לי אלמוג, בא אתכם לחגוג. היי קוראים לי אלמוג, ידיים באוויר, הביטי המהיר, היי תתחילו לחפור, אלמוג מהבלוג, היי באנו לחפור, בלפלפ בלי לעצור, כן צריכים לחפור באדמה, אולי שם נמצא תמתי יוני מקמר, תעשי מסיבה. בלוגים קישוטים עם עתקים ועוגה, אבל לא עם מה שהכנתי השתבש. איפה הדברים לפני שהתרגש? יאללה מקמק 2, חופרים ונדמה שבלילות הכי קשים האור דולק, והחלום שלי פתוח עד הסוף אפף. ונדמה שבלילות הכי קרים החברים נופלים קמים